רגע, אני רוצה רקן. אני יכולה לפחות רקן, אומרים רקן? רקן, ומה אתה רוצה? ומה את רוצה? סינדרה. יש לך סינדרה, עומרי? בוא נבדוק. הנה, יש לי. יופי, קחי סינדרה, קחי רקן. יאללה. פאק, אין לי איזה. מה? אוי, איזה פדיקה. פדיקה. תודה. לא, החלפתי איתו. שיט! נו מה? מהר! נו! זהו, זה בידיים של גיא. באדי קליין! נו, אני תכרונים! גיא! גיא! מה אתה חולה נפש, אחי? גיא! broken bones to the shaheem ya maniakim khakay please take it as a route as ka tsorakh li basira ani telkha server defense ya